ציית שניים ו... אהבו. אהבו, זה יצא מהמם. כאילו שהן חוזרות ככה, את כאילו כואב לך להוריד את זה. לא רק זה, אלא גם הושבתי להם את זה, יותר מתחת ל... אקריל. או ג'ל, לא משנה מה. מתחת לג'ל. בטח, זה נשמר הכי יפה. זה נשמע, והיא אמרה לי, את יודעת מישהי שעושה את הפרחים, סיפרתי לך. אז עשיתי לה כזה, וזה יחזיק. למישהי אחרת עשית אותו דבר בצבעים קצת מובנים קצת שונים. וזה נראה סוף. כן. היי בנות, היה לכם שאלות, הרבה שאלות האמת, על הג'ל פייבר שאני כל כך אוהבת. רגע, איפה הוא? כמובן, ענת נוגעת לי תמיד בשולחן, זה לא יעזור. ענת עושה לך סדר בשולחן. הנטורל פינק פייבר, שאתן יודעות שאני פשוט מאוהבת, מאוהבת, תראו כמה אני עובדת איתו. אז אני רוצה באמת לפתור לכם את כל השאלות בסרטון הזה, ולהסביר לכם, כי הרבה ממכן התפלטן, למה אני שמה על זה סטפ וואן. אז זה תלוי בכמה גורמים, כנראה לא הסברתי את זה מספיק בסרטון הקודם. אז הלקוחה שלי חזרה למילוי, אני הולכת לשייף, להוריד לה את הכל, להכין אותה לג'ל, ומיד אנחנו נתחיל. עשיתי ללקוחה בג'ל, באקווריום מדבקות, אז אני גם מוציאה את זה, אתן רואות איזה יופי זה יוצא, כל הקשקושים האלו. שאני כל פעם שומעת שאומרים לבנות חדשות בתחום, אקווריום זה מיושן, ולא עושים היום אקווריום, פשוט שטויות, ממש שטויות, עבודה חזקה, עבודה נשארת, כל מה שאתם תעשו, המראה מאוד יפה, זה עמיד, וזה מה שחשוב ללקוחה, שזה עמיד, אז באמת, אקווריום זה פשוט מהמם, אני לא חושבת שזה... בכל אופן, מהשולחן שלי של העבודה, אין מצב שמבחינתי זה מיושן ואני לא אעשה. תראו איזה יופי. כמה אני צריכה לשאף כדי לקלף את זה. אז תחשבו לקוחה שעובדת ושוטפת ידיים ומבשלת. זה לא זז לה. למה אני צריכה לשים מדבקה למעלה? אני שמה מדבקה למטה, שכבה אחת מעל, ונגמר. זה יושב, זה עמיד, זה חזק. טוב, אז אני אמשיך לשייף, ואני חוזרת אליכם מיד כשאני מתחילה עם הג'ל. גם הרבה פעמים שאלתם אותי בתגובות, מה רחלי לא שם פריימר, מה רחלי לא שם טק, אני שמה, פשוט מקצרת את הסרטון, אומרת לכם ששמתי. פשוט לא להאריך את הזמן. כי מי שעוקבת אחריי כל כך הרבה זמן בסרטונים עם הג'ל, היא יודעת שאני מתחילה תמיד בויטה פריימר, ואחרי זה אני עובדת עם הטק. טוב, זה הג'ל פייבר שאתם, אני פשוט חולה עליו, אני לא יכולה להגיד כמה אני אוהבת אותו. אבל בסרטון הקודם שגרר באמת המון תגובות, זה למה רחלי עושה עליו סטפ וואן, למה לא צריך רק לעשות איתו וזהו. יש בנות שקנו את הנטורל אבל לא פינק פייבר, והן לא שמות עליו סטפ וואן, הן מוציאות, משייפות, מנטרלות, ומיד שמות לק ג'ל והכל בסדר. ואני אמרתי לכן בסרטון הקודם עם רנה שעשיתי לה מילוי, שאני שמה סטפ וואן כי הפייבר הוא עם סיבים, מה שהופך אותו לג'ל מאוד מאוד חזק, ולכן כשאני מוציאה אותו ומנטרלת אני מרגישה חספוס, מה שאני לא מרגישה בג'ל אחר. כשאני מנטרלת ציפורניים עם ג'ל אחר, אני מעבירה את האצבע שלי וזה חלק. ובפייבר לא. בפייבר אני מרגישה את החספוס, למה? כי הוא מלא סיבים, זה מה שהופך אותו לג'ל בילדר הכי חזק בעולם. ותאמינו לי, אחרי 17 שנה בתחום, מותר לי להגיד את זה. זה הג'ל חזק ביותר שנתקלתי והשתמשתי בו. אבל יש איתו בעיה. אני נתקלתי בבעיה הזאת כשעבדתי עם שתי לקוחות שלי, שאני נטרלתי ושייפתי ומרחתי לק, והרגשתי שזה לא חלק, שהמריחה של הלק שלי על הציפורן, מה אני אגיד לכם, לא שהיה חורים וגבעות, אבל
זה לא היה חלק, לא ראיתי מרקם חלק שלק, כמו שאני רגילה לראות, את יכולה להכניס במכונה. וזה הצבן אותי. ולכן התחלתי לשים עליו את הסטפ 1, איזושהי שכבה, ואז שהחלקתי, אז הכל היה חלק, לא כמו שהיה לפני. אבל תוך כדי גם גיליתי למה. ברגע שהלק ג'ל שלי הוא לא סמיך, הוא יותר, לא דקיק אני אגיד, אבל הוא יותר עדין, אז אני מרגישה את זה ישר. ברגע שהלק ג'ל סמיך, אז לא רואים שום דבר, וכשאני מורחת את הלק, אז הכל חלק באמת כמו שאני רגילה. אז לכן, אם אתם לא רוצות למרוח על הפייבר או ג'ל, אז תשתמשו רק בלק ג'ל שהוא יותר סמיך. לא יותר, לא יודעת איך להגדיר את זה, דקיק, אבל המרקם שלו יותר עדין. אז בזה אל תעבדו. בכל אופן, אני אומרת לכם מה שקורה לי. אני לא משווקת מוצרים ולא מוכרת מוצרים. אני תמיד מספרת לכם מה אני אוהבת, למה אני מתחברת, מה פחות אני אוהבת, מה יותר אני אוהבת, איזה קשיים יש לי בכל מיני חומרים. אני גם תמיד שמחה לטיפים, לעצות, למי שיש. בשמחה, אנחנו תמיד לומדות אחת מהשנייה. ולכן חשוב לי תמיד להגיד לכם את החוות דעת שלי בחומרים שאני משתמשת. הכי קל לי בעולם להגיד לכם, וואו, איזה ג'ל, איזה יופי, זהו, תעבדו. אבל ברגע שנתקלתי באיזשהו סוג של בעיה, אני אעדיף, את יכולה לשים, אני אעדיף להגיד לכם במה אני עושה כדי לפתור אותה, ואתן תעשו מה שאתן רוצות. כאילו, זה לא חוק, זה לא, הרחלי אמרה, זהו, כך אני עובדת. לא, תעשו מה שבא לכן. אני אומרת לכם במה, את חווה לי תיאת, במה נתקלתי, שזה מעצבן אותי שאני מנטרלת. עכשיו אני לוקחת את הסטפ 1, כי אני עדיין לא יודעת מה אני עושה, אני רק יודעת שאני עושה לה משהו יפה לחג. לוקחת את הסטפ 1, לא צריך הרבה, כדור קטן, ואני מקרבת לקטי כולה, ופשוט מכסה את הפייבר, שבעצם מה שאני ככה אשייף, זה את הסטפ 1, אבל הכל יהיה חלק. לא יהיה לי מחוספס, לא יהיה לי בעיה, אני לא צריכה עכשיו להתחיל לחשוב איזה לק לשים, והלק הזה לא יישב יפה, והלק הזה כן יישב יפה, לא רוצה. אז לכן אני מכסה עם סטפ 1, אבל אני פשוט חייבת להגיד לכם שוב ושוב ושוב, אני בטוחה שזה לא יהיה הסרטון הראשון עם הג'ל פייבר, אני רוצה להראות לכם את זה גם על ציפורניים ארוכות, איך המריחה שלו, איך אני לוקחת את החומר, איך הוא יושב, אני זזה לעשות מבנה אנטומי, אתם לא מבינות, זה פשוט גם אפשר לראות, תסתכלו, אני עובדת איתו, תסתכלו, זה כבר בקרקעית, זה לא שאני סתם באה ואומרת לכם על איזה ג'ל, אני באמת עובדת איתו המון, תראו את הסטפ 1 לעומתו, זה פשוט מדהים, אני נהנית מכל רגע, יו, שכחתי, אני מדברת, שמתי פה, okay. שמתי? אוקיי. וזה מה שאמרתי לך, אלי. עוד פעם, התחילה. אמרתי לך, את מדברת הרבה. וואי, וואי. את יודעת מה, זה הדבר הכי מדליק אצלנו. שמה, שהיא מדברת הרבה? שזה נשמע מהלב. זה כן, זה אני יכולה להגיד. שזה הכל אצלה, זה בא מהלב. אי אפשר לא לדבר ולהגיד שזה בא מהלב. אני רוצה לדבר שלא יהיה להם שאלות. זאת אומרת, הן צופות בסרטון, ופתאום תוך כדי הדיבורים שלי, אבל מה עושים ככה ומה, ואני הכל כבר אומרת להם הכל. וזה נכון. אין להם שאלות. תקשיבי, אני השתמשתי לבת שלי ברול, בחומר הזה, תקשיבי, הוא ישב צצה. את לא מבינה איזה ג'ל. צצה, אני אומרת לך, אפילו היא אמרה לי, אמא, תספיד רק לך, כי יש לה ציפורניים ממש חזקות. באמת, ציפורן אחת כנראה ש... אז היא אמרה לי, אמא, למה היא שמת על הכל? אמרתי לה, כמה בא, אני שמה על הכל. אני פחדנית, אני עד שאני לא מכירה את החומר הזה, אז אני שמה בהתחלה קצת, אני בודקת. אני אצבע אחת. נכון, ככה צריך לבדוק עלינו, ואז את יודעת מה... וגם לבדוק ביד ימין, ואצבעות שאת הכי עובדת איתן. כן. זאת הבדיקה הכי נכונה לעשות. היי, תסגרי כבר את המצלמה, במילא לא ישמעו אותך. אני שמה מוזיקה. את יכולה לדבר ללמפה. הייתי בטוחה שהיא עכשיו הולכת להגיד לי זהו, גמרתי לחפור. תגידי לי, את אמיתית? אני עושה סרטונים שהם יבינו. מה את רוצה שאני אשתוק? האמת, שכשהן רוצות הסבר איך לרטוב לך ביוטיוב... שכתבו לך?
אז לא, אז אני אומרת להם מה לעשות, להיכנס לסרטון, ומה שאני אומרת להם שבאותו רגע שהסרטון עולה והפרסומות עברו והם עושים דלג על הפרסומת, ואז אני אומרת להם, ועכשיו תלחצו אשטק, ופה יש לכם אפשרות מה שלי אין. יואו, את לא אמיתי. לפחות אתם יכולים לסתום לה באותה שנייה. לא, את לא אומרת את זה. אני אומרת, אומרת. ענת, תסגרי את המצלמה. אני רוצה להגיד לך שאני באתי אליה ככה. ראיתי בסרטון של רחלי. טוב, עכשיו אל תסגרי, הגענו כבר לשיופים. ברור. היא חושבת שבאמת אפשר לשבת לראות סרטון שעה. דניאלה לקצר. נשבעת לך, אני תמיד אומרת להם, יש לכם את הפריבילגיה להשתיק אותה ולסתום לה, ולי אין את הפריבילגיה הזאת. את יודעת, יש דברים שהיא אומרת תוך כדי, למשל הלקוחות, כן. שזה ממש עובר. נכון. באמת, הטיפים שעוברים. נכון. ותשאלי אותה מי לימד אותה את הטיפים האלה. חלי, מי לימד אותך את הטיפים? אז אתן מקשיבות, בנות? אז עכשיו אני לקחתי ראש שיוף קרחת ואני משייפת. אני חושבת שזה שעשוע. אני צריכה להתרכז בו גם בהסברים וגם מול הלקוחה, והיא משתעשעת לי. בנות, מצאתי משהו נורא נחמד. מאוד אני, נחמד. כן, אני מאבקת פה ללקוחה, כל הפירורים נופלים לפה, תראי להם רגע, אני עושה ככה, ופה לא. יש פח, מה שאני עושה, אני עושה ככה על הבגדים של ענת שהיא מחזיקה את המצלמה. כן, אבל למה? כי בזה אני סותמת לך את הפה. את לא סותמת, את מעצבנת. טוב, אז עברנו לפצירה. איזה כיף לעשות ככה וזה חלק. מה שאין לי, לא, את לא יודעת, דניאלה, כשאת עושה את זה בלי הסטפ וואן, זה מחוספס. אני יודעת, זה מספיד הבת שלי מסליטים. כי זה סיבים. עכשיו, אם אני שמה לק ג'ל שהוא עווה, שהוא סמיך, לא מרגישים כלום. אבל אם אני בוחרת לק ג'ל אחר, שהמרקם שלו דק יותר, אני מסתכלת על המריחה שלי, זה לא חלק, וזה מרגיז אותי. עכשיו, אני אמרתי את זה בסרטון שצילמתי. אני משייפים רק אחרי הסטפ. אני משייפת תמיד. לא. אחרי הסטפ 1, אני אומרת, אם אני משלמים מסוימים שכבה יותר רבה ומשייפים? לא, למה לשים עוד שכבה רבה? שמתי פייבר רבה. אני אומרת, אם אני שמתי פייבר, אוקיי? ואותה היית משייפת. אני משייפת, זה לא עוזר, זה עדיין מחוספס לי. אבל זה מחוספס ברמה כזאת שאני מרגישה את החספוס. אם מישהי לא מקצועית תעשה ככה, היא לא תרגיש כלום. ואז אני לוקחת לק ג'ל, שהמרקם שלו דק יותר. אני לא מרוצה, אני יודעת איך אני מורחת לק. אני לא מרוצה, אלא אם כן לקחתי לק ג'ל, שהמרקם שלו סמיך ועווה. וגם אני גם לא יודעת אם אני משתמשת במילים הנכונות. ואז לא רואים כלום, מבינה? אז התחיל להצבן אותי, ואז התחלתי לשים עליו קצת סטפ וואן. מבינה? ואז הבנות, כשהעליתי את הסרטון, כולם אמרו, רגע, אבל למה היא שמה סטפ וואן? זה לא חובה, אבל לא הסברתי את עצמי נכון בסרטון הקודם. מבינה? כן. נו, הוספנו על הג'ימי. אני לא צריכה ג'ימי פה. כן. אני רציתי לעשות את הפייבר, כי הוא גם מאוד חזק. וגם רציתי להראות, ובכיף לך כל הפינוקים. אז למה לי את לא עושה פינוקים? לא הבאתי עכשיו בגלה וחמת שום עם שמיר טעימה שלא טעמת כזה בחיים שלך. לא, אבל למה את לא עושה לי ציפורניים? כן. כן, אני מבקשת, מתחננת, את לא עושה. בטח. עשיתי עליה לק אדום. תעשי לי, לא רוצה? תהי צריכה לראות מה היא עשתה לי על זה. וואי, וואי. זה לא בערוץ הזה, בערוץ הוולוגים. ושם אני קראתי מצחוק שם. לא, היא לא יכולה לסבול את זה, רואים את זה. היא לא אוהבת.